בשעת פטירתו של רבי יוחנן בן זכאי נכנסו תלמידיו לבקרו. כיוון שראה אותם התחיל בוכה. יוחנן בן זכאי נכנסו תלמידיו לבקרו. כיוון שראה אותם התחיל בוכה. שאלו אותו תלמידיו: רבינו, מפני מה אתה בוכה? מה יש? מה קרה? אמר להם: אילו היו מוליכים אותי עכשיו לפני מלך בשר ודם, מה הוא יכול לעשות לי? אם כועס עליי, אין כעסו כעס עולם, הוא יירגע, מחר הוא יכעס על מישהו אחר וישכח ממני. אם הוא יאסור אותי בבית הסוהר, זה לא לעולם. יכול להיות שבוע הבא הוא ימות ויבוא מלך אחר ויחון אותי ויצא. אפילו אם הוא יהרוג אותי, הוא יכול להרוג רק לגופי, לבשרי, לנשמתי לא יעשה דבר. מאף על פי כן הייתי בוכה, לא נורא, אבל הייתי בוכה. עכשיו שמוליכים אותי לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שאם הוא כועס עליי חס ושלום כעשו כעש עולם, אם הוא יהרוג אותי חלילה אמיתי מיתה עולמית ולא אבכה, כך אמר רבי יוחנן בן זכאי. אני הכרתי אנשים שהיו להם משפטים קטנים במס הכנסה, כמה אלפי שקלים בעירייה על בנייה בלתי חוקית, במשטרה על שלילת רישיון לחצי שנה. הייתם צריכים לראות את האנשים האלה, כמה הם דיברו, כמה הם דאגו, לא אכלו, לא ישנו, הזבנים שואלים כל אחד: מה אתה אומר? מה את אומרת? מה אתה אומר? מה את אומרת? מה יהיה? מה זה מה יהיה? שלילת רישיון לחצי שנה, תיסע באוטובוס. אז מה קרה? מה קרה? יארצו חצי חדר לא נעים, לא טוב, אבל לא סוף העולם. אנחנו בשבת הקרובה נכנסים למשפט אצל בורא עולם על כל מה שיקרה לאדם במשך השנה, מי יחיה, מי ימות, חלילה, מי במים, מי באש, מי פרנסה, מי בלי פרנסה, מי יעני, מי יאשר, מי בבית, מי חלילה בבית חולים, מצרות, מסמכות, כל זה בגדירת דין של ראש השנה. לא רק מה שיקרה לכל יחיד, לכל אחד במשפחה, לילדים, כל מה שיקרה לעם כולו, מה יהיה כאן, מלחמה או לא מלחמה, מה שיקבע כאן לא 10 נקודות של מובארק ולא ראש הממשלה ולא שר הביטחון, רק מי שזוכרת מהמוסף של ראש השנה. ועל המדינות בו יאמר איזו לחרב, איזו לשלום, איזו לרעה ואיזו לצובע, איפה היא רעה ואיפה היא שמה. ובריאות בו יפקדו להזכירם לחיים ולמוות. אם רוצים לקבל את המשמעות הנכונה שלא מקדים,
אם רוצים טוב להבין מה זה עומק הדין של ראש השנה, צריכים להעלות לנגד עינינו מה קרה לנו בשנת תשמ"ט. כל אחד הרי מכיר, כל אחד מכירה את קרובותיה, שכינותיה, חברותיה, כל אחד מכיר את הזמן. כמה אנשים שאני מכיר, שהיו איתנו בראש השנה שעבר, ואף אחד לא העלה על דעתו שזה הראש השנה האחרון לחייהם. חשבו עוד 20, 30, 40 שנה, ימי ראש השנה. כמה אנשים היו ואינם. בשנה הזאת כמה אלמנות, כמה יתומים, שהיום לאגודת האלמנות הצטרפה רבנית טרנטרוי עם 14 יתומים. אתם צריכים לשמוע היום בלוויה את הקדיש של תשעת הבנים, קורע הלב. אדם בן 53 נעלה על דעתו, תלמיד חכם, ענב, איזה מידות, איזה עדינות. והנה עומדים לפני דין חדש, שלנו שלישי, רביעי, חמישי, שישי ובשבת נכנסים ליום הדין, נכנסים ליום המשפט. ספר הזיכרונות נפתח ומעליו יקרא וחותם יד כל אדם בו, חותמת הקדוש ברוך הוא מחכה לתשובתנו, הוא מחכה למעשים. זה הרי לא יאומן בכלל, זה לא יאומן. איזה אם חשבתם פעם, זה לא יאומן על הטובה האדירה שהבורא נתן לנו אפשרות לחזור בתשובה. אין דבר כזה בכל העולם, תשאלו, או מי שלמדה קצת היסטוריה, אין דבר כזה בשום אומה ולשון שאדם חטא ויחזור בתשובה. איפה? מה, ברוסיה? גם לא בארצות הברית. מרגל, תפסו מרגל לטובת הרוסים, הוא יבקש סליחה מהנשיא בוש, מי יסלח? שהוא מוצא על הכיסא החשמלי או כדור בראש ומחסלים אותו. הוא יבקש סליחה, מי יסלח לו? כך אומרים חז"ל. שאלו לחכמים, שאלו לנביאים, הנפש החוטאת מה תהיה עליה? כולם אמרו הנפש החוטאת תמות, הנפש החוטאת תלקה, תיענש. עד שבא הקדוש ברוך הוא ואמר הנפש החוטאת תשוב להתכפר לה. חסד אדיר, חסד לא יאומן, איזה חסד. הקדוש ברוך הוא קורא לנו, שובו אליי ואשוב עליכם, שובו אליי ואני אשוב ואקבל. אתם יודעות מה הפירוש שהקדוש ברוך הוא קורא לאדם לשוב והוא לא שב? מה היון שואים הוא לא שב? הייתי בילקות מעם לועז, דבר נפלא. מה זה, מה זה
אם קוראים לאדם לשוב, הקדוש ברוך הוא אומר לו שוב, תקן את מעשיך. כל זמן שהנר עוד הולך והוא לא ישוב, היה מלך. בלילה פרצו את הכספת, הוריקו אותה, ריק, אין כלום, הכל נגנב. נו, משטרה, חקירות. חקירת המשטרה העלתה, היו שלושה גנבים, לא פחות ולא יותר, אלא שלושת ידידיו, שריו, המקורבים ביותר למלך, הם גנבו אותו. המכה היא בכפליים. לא די, לא די שגנבו לו את הכסף והוא נשאר בלי הרכוש, אלא הוא איבד גם את הידידים. הידידים הכי טובים, השרים, איתם הוא מתייעץ שנים רבות, הם בגדו בו, הם מעלו בו, הם גנבו אותו. כשנודע לו על ידי המשטרה שהם גנבים, הוא רוצה להציל אותם בכל מחיר. הוא אומר למשטרה, לא יכול להיות. אומרים לו, מה זאת אומרת לא יכול להיות? הגניבה בידם. אמר המלך, אם תביא אותם והגניבה בידם, מוות. מסכים? נביא אותם. המלך בכל ליבו רוצה להצילם, שלח שליח מהיר, רוץ אל השרים הגנבים האלה, תגיד להם, תשליחו את כל הגניבות, תשליחו, תזרקו לים, תזרקו במקום שלא ייראה, לא יתגלה, אני אציל אתכם. שליח הגיע, מסר את דברי המלך. כעבור חצי שעה הגיע המשטרה, תופסים אותם באזיקים אל המלך. השר הראשון, בודקים אותו, כיסים ריק, אין כלום. אומר המלך, אתם רואים? אין כלום, זכאי. השני, בודקים אותו, אין כלום, זכאי. השלישי, בודקים אותו, כיסים מלאים, כיסים מלאים, כסף, זהב, יהלומים מהמלך. אומר לו המלך, אתה לא מתבייש, מלוכלך שכמוך, אתה גנבת אותי, אתה בגדת בי, ואני מרוב אהבתי אליך רוצה להציל אותך, ואני שלחתי אליך, זרוק את הגניבות, תשליך אותם, תבוא אליי ואני אציל אותך, ואתה בא אליי עם הגניבות, תתבייש. ציווה לעבדיו להתיז את ראשו בסייף. כך חתנו לבורא עולם, חתנו לו, הוא מיטיב איתנו רגע רגע, פשענו בו, עברנו על חוקיו, על משפטיו, על רצונותיו, והבורא הטוב הזה עוד קורא לנו, אני מרחם עליכם, אני רוצה להציל אתכם, שובו אליי ואשוב עליכם, ואנחנו נשאר אותו דבר ואנחנו לא נשוב. אוי לנפשנו, אוי לנו. ממה לשוב? ממה לשוב? ברוך השם, נשים צדקניות, אבל יש דברים צריכים תיקון, יש דברים צריכים תיקון.
נקודה אחת חשובה, ראיתי את זה בדברי המשגיח הצדיק רבי חזקאל לוינשטיין, שהרב פרומוביץ' הייתי שומע מהן שיחות מוסר. נקודה אחת שצריכה תיקון אצל כולם, גם אצלי, הרמב"ן בסוף פרשת בו, רמב"ן מאוד ארוך, אני מדבר על הקטע האחרון, מן הניסים הגדולים המפורסמים אדם מודה בניסים הנסתרים שהם יסוד התורה כולה, שאין לאדם חלק בתורת משה רבינו עד שנאמין בכל דברינו ומקרינו שכולם ניסים, אין בהם טבע ומנהגו של עולם, בין ברבים בין ביחיד, אין טבע, אין מקרה, אלא אם יעשה המצוות יצליחנו שכרו, אם יעבור עליהם יחריטנו עונשו, הכל בגזירת העליון. מן הניסים הגדולים המפורסמים, קריאת ים סוף, קריאת ים סוף, הקדוש ברוך הוא ייבש לעם ישראל את הים, והמצרים ראו יבשה ובאו אחרינו וטבעו, תראו לכם מודיעים, עושים טיול 3 ימים לסיני, או יש נשים לפעמים משפחות עושים לפעמים למירון לחצי יום. אתם ראיתם פעם מישהו יוצא מהבית למירון לא לוקח איתו שום אוכל או שתייה? טיול 3 ימים לסיני, מישהו יצא בלי אוכל, בלי שתייה? ביום הראשון בערב הוא ייבש, הוא מתעלף, אני מדבר על היום השלישי הוא לגמרי. עם ישראל יצא ממצרים בלי אוכל, בלי שתייה, בלי ביגוד, והקדוש ברוך הוא לקח אותנו 40 שנה במדבר. ואתם יודעות שבמדבר אין מה לאכול ואין מה לשתות. 40 שנה הקדוש ברוך הוא הוריד לנו לחם משמיים, לחם, פרנסה ירדה משמיים, בוקר בוקר ירד מן, טל מלמטה, טל מלמעלה, כמונח בקופסה, והמנה הזאת ביום שישי כפליים, ומשבת בכלל לא. ובמדבר צמאים, מה זה צמאים? מה זה צמאים? לא כמו כאן, יום אחד היה 35-40 מעלות, צמאים, זה החום במדבר. איפה? איפה ישתו? בעירה של מרים הולכת איתם ושותים. איפה ביגוד? לא לקחו בגדים, בגדלו 40 שנה במדבר. שמלתך לא בלת מעליך ורגלך לא בציקה, זה 40 שנה. חזק באמונה, זה הרי אמונה שהקדוש ברוך הוא כל יכול. הבגדים גדלו איתם, הבגדים גדלו איתם. דיברתי את זה פעם לפני סטודנטים, קפץ לי סטודנט אחד ואומר, כבוד הרב, אני מבקש בך, עד עכשיו דווקא דיברת בהיגיון, אני מבקש בך, תפסיק להגזים, תפסיק להגזים.
אומר לי, מה אתה מדבר? מה, מכנסיים גדלו? חולצה יכולה לגדול? אמרתי לו, מותק, בוא אני אסביר לך שגם אתה תבין. אתה זוכר שהיית קטן בן חמש? כן, כן. אתה זוכר שהיית בן חמש, היה לך כזה אף קטן. תראה איזה אף יש לך היום. אז תגיד לי, מה יותר קשה לגדל? אף או מכנסיים? בוא כבר יגדל לך כאלה שיניים, אבנים. כאלה ידיים, כאלה רגליים, תראה איך גדלת. אז אם הקדוש ברוך הוא מגדל לך ידיים ורגליים, את בעיה לגדל מכנסיים? אמרתי לו, בסוף אני אוהב קצת. אמרתי לו, אתה לא שם לב שהכל גדל אצלך חוץ מהשכל? על כל פעם לענייננו, אתם יודעת מה אנחנו מדברים כאן? אנחנו מדברים כאן חיזוק באמונה, חיזוק באמונה שהקדוש ברוך הוא בעל הבית, הוא הוציא אותנו ממצרים, הוריד לנו מן 40 שנה, הוא הביא 10 מכות נוראות על פרעה ועל המצרים. זהו יסוד אמונתנו. הניסים הגדולים הם יסוד אמונתנו. משגיח הצדיק פחדקי לוינשטיין לא הייתה כמעט שיחה אחת, הוא דיבר 70 שנה, לא הייתה כמעט שיחה אחת שהוא לא דיבר על יציאת מצרים. יציאת מצרים, יציאת מצרים, יציאת מצרים, יציאת מצרים, זה יסוד של הכל. ובאמת תמיד היה מצטט את הרמב"ן, מן הניסים הגדולים המפורסמים אדם מודה בניסים הנסתרים שהם יסוד התורה כולה, שאין לאדם חלק, זה אני מתכוון, שאין לאדם חלק בתורת משה רבינו עד שנאמין בכל דברינו ומקרינו, כל מה שיקרה לנו, כל דברינו, כל מקרינו, שכולם ניסים, אין בהם טבע ומנהגו של עולם. יכולים להיות צנועות עם מתחת ככה על הראש, ויכולים להיות כופרים בכל התורה כולה. אם אדם תולה משהו במקרה, איזה צרה אחת שלו, איזה בעיה, איזה חוסר פרמסה, איזה, הוא תולה משהו במקרה והוא לא יודע שזה ישירות מהקדוש ברוך הוא. אין לו חלק בתורת משה, הוא כופר. ואז זה צריכים לשוב בתשובה, זה אחד הנקודות שצריכים לשוב בתשובה. תאמינו לי, אני לא אומר לכם, אני גם צריך חיזוק, צריך חיזוק, שלא נהיה חז ושלום מאלה שאין להם חלק בתורת משה. וזה היסוד הראשון באמונתנו. אני מאמין באמונה שלמה שבורא יתברך שמו הוא בורא, הוא הבורא והוא המנהיג לכל הברואים, והוא לבדו, הוא לבדו עשה ועושה ויעשה לכל המעשים. כדאי לחשוב על זה, כדאי ללמוד את הרמב"ן הזה. תחזק באמונה, כשנתחזק באמונה הכל יהיה יותר ברור, שיש לנו אבא מנהיג כל יכול. אם יש בעיות, מעשינו מעכבים.
ניסיונות הם לאדם. יש באבות דרבי נתן פרק מ', תרצה לראות את זה במסכת עבודה זרה, מסכת עבודה זרה, בסוף יש אבות דרבי נתן, יש פרקי אבות ויש אבות דרבי נתן, פרק מ', יש ארבע אביר, יש ארבע מצוות שאדם עושה אותן אוכל פירותם בעולם הזה, והקרן קיימת לעולם הבא. אנשים בטח יודעות, אין שכר על מצוות בעולם הזה, אין עונש על עבירות בעולם הזה, אין, הכל שמור לעולם הבא. זה יסוד באמונתנו. אין שכר, אין שכר בעולם הזה, הכל שמור לעולם הבא, חוץ מארבע מצוות. רק ארבע מצוות שהן כה גדולות, אדירות, עד שהקרן כולה שמורה לעולם הבא, והמצווה היא כה גדולה עד שאדם אוכל פירותיהם, זה נשפך גם להצלחה בעולם הזה. רק ארבע מצוות כאלה. נו, יודעת, מה? כיבוד אב ואם וגמילות חסדים והבאת שלום בין אדם לחברו ותלמוד תורה כנגד כולם. בבוקר בתפילה מוזכר משהו אחר, מברית אחר, אבל בעבוד רבי נתן כתובים אילו ארבע דברים. כי השאר ביקור חולים, מהכנסת קלה, כל זה כלול בגמילות חסדים. כל זה גמילות חסדים, זה פרטים בגמילות חסדים. עיון תפילה, זה גם אומרים, זה כלול בגמילות חסדים, בגלל שאם הוא מתפלל בכוונה, זה עושה חסד עם נפשו. עושה חסד עם נפשו. אז זה גם גמילות חסדים. אין הזמן לדבר על כל אחד ואחד. איך אגב, כדאי לדעת שמי ש... כדאי לדעת שלמי שיש עדיין ושיהיה לאורך ימים, למי שיש אמא או אבא שנכנסים לחדר, אז צריכים לקום מפניהם. צריכים לקום מפניהם. כמו שצריכים לקום מפני תלמיד חכם, צריכים לקום מפני אבא ואמא, פעם בבוקר, פעם בערב, בכניסה או ביציאה, מצוות עשה דאורייתא, יותר משופר. כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. אבל זה לא הזמן. כיבוד אב ואם וגמילות חסדים, על זה רציתי קצת לדבר. גמילות חסדים, מתוך כל המצוות שיש לנו, אתם יודעות שיש לנו 248 מצוות, 248 מצוות עשה, 365 מצוות לא תעשה, אבל 248 מצוות עשה, מתוכם רק 4 מצוות מקבלים שכר בעולם הזה, הקרן לעולם הבא, ואת הפירות אוכל בעולם הזה. גמילות חסדים. אז אם זה בין הארבע, זה משהו משהו, אז צריכים להבין. ובאמת רבינו יונה בשערי תשובה, בשער השלישי באות י' ג' אומר, ויש במצוות עשה, תקשיבו, יש במצוות עשה מן החמורות שאין המון העם נזהרים בהם. מצוות עשה מן החמורות שאין המון העם נזהרים בהם, אחד מהם זה גמילות חסדים. ואמרו,
במסכת סוכה, גדולה גמילות חסדים יותר מן הצדקה, שהצדקה לעניים וגמילות חסדים בין לעניים בין לעשירים. על כן אמרו על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל עבודה ועל גמילות חסדים. והנה הצדקה בממונו, לא כל אחד יכול לתת הרבה צדקה, והנה הצדקה בממונו וגמילות חסדים בין בגופו בין בממונו, כי חייב אדם לטרוח בדרישת טוב לעמו ולשקוד בעמל נפשו על סכנת חבירו עם דל ועם עשיר. חייב אדם לטרוח, אתם שומעים? חייב אדם לטרוח, לטרוח. איך כל אישה טורחת בערב שבת לבשל, לאפות, לנקות, להכין? כך חייב אדם לטרוח במה? בדרישת טוב לעמו ולשקוד בעמל נפשו. לשקוד, יודעים כמה שוקדים על הלימודים? בסוף השנה יש מבחנים, הרבנות שוקדות, ולשקוד בעמל נפשו על תקנת חבירו עם דל ועם עשיר. שימו לב, וזאת מן החמורות ומן העיקרים הנדרשים מן האדם. רבינו יונה, רבינו יונה, זאת מן החמורות, מן החמורות ומן העיקרים הנדרשים מן האדם, שנאמר מה השם אלוקיך דורש מעמך, כי מסות משפט ואהבת חסד והצנע לכת עם אלוקיך. מן החמורות ומן העיקרים. כדאי לדעת, כדאי שתדעו, מעשה שמובא בספר, אתם בטח ראיתם, כדאי ללמוד, לראות, עשו ספרים נפלאים בתיקון העמידות של הרב טובולסקי. יש ספר על היזהרו בממון חברכם, היזהרו בכבוד חברכם, בסרקס בלבך, ולענבים יתנכן, ויש שני חלקים על חסד. חלק מאמרים, חלק עובדות. בסוף הספר של העובדות מובא מעשה, המעשה הזה מובא בראשי תיבות של בעל המעשה שלא ידעו מי הוא, אבל אני מכיר את בניו ואת נכדיו של בעל המעשה. כדאי לשמוע, ללמוד ולהפיק לקחים. היה מעשה בערך לפני 65 שנה בעיירה על יד סלובודקה בחול. שלושה בחורים ישבו ולמדו, אתם יודעות שביום חמישי בלילה יש הרבה ישיבות, עושים משמו, למדים כל הלילה. שלושה בחורים ישבו ולמדו. לפתע נכנס עגלון, אמר לבחורים שהסוס שלו נתקע בבוץ, בשלג, והוא לא יכול להוציא אותו. בכל פרנסתו מהסוס, הוא מבקש יבואו לעזור לו. נו, זאת שאלה הלכתית, אם מותר ללכת. מצד אחד, תלמוד תורה כנגד כולם. תלמוד תורה שקול כנגד כל התורה כולה. אבל מצד שני יש כלל, כל מצווה שאי אפשר לעשותה על ידי אחרים, אין מי שיעשה אותה, צריכים לסגור את הגמרא וללכת לעשות. אינני יודע מאיזה סיבה הבחורים
ענו לעגלון, אנחנו לא הולכים. לא. יכול להיות שהם חשבו, אולי הוא מגזים, אולי הוא לא מספר את האמת. בקיצור, הם לא הלכו. באותו לילה, לן בבית המדרש, שם תנור היה חם, בעיירה שם היה יהודי בודד, גלמוד, קראו לו רבי יצחוק. כולם כינו אותו רבי יצחוק השיקור. למה? הוא היה ככה כזה מסכן, את כל העבודות הבזויות, תיקון הביוב ומסעות, וככה הוא היה סבל, עובד, מרוויח קצת, ואתם נותנים לו כוסית יש, היה שותה. קראו לו רבי יצחוק השיקור. אותו לילה רבי יצחוק השיקור ישן בבית המדרש על ספסל. כשהוא שמע שהבחורים לא רוצים ללכת, הוא קם וצעק על הבחורים, אמר להם, אתם לא מתביישים? באדם אומר לכם שכל פרנסתו מהסוס, פרנסה של יהודי, הוא מבקש עזרה, איך אתם לא הולכים לעזור? הבחורים אמרו לו, איך אומרים, רבי צחוק, שב בשקט. מה אתה מבין? מה אתה מתערב בשיחתן של תלמידי חכמים? אתה יודע אם כן ללכת, אם לא ללכת, איך אומרים, שב בשקט. אבל רבי יצחוק הזה לא ישב בשקט, והוא קילל את שלושת הבחורים. את הבחור הראשון הוא קילל, אתה שלא הלכת לעזור לא תגמור את השנה שלך. את השני הוא קילל, אתה שלא הלכת תצא מדעתך. את השלישי הוא קילל, אתה שלא הלכת יתקטעו שתי רגליך. הם נבלו והם רצו. מזה הם נבלו ורצו. רצו מהר אותה דרך שהעגלון אמר ששם חונה הוא וסוסו. באו לשם, הסוס כבר מת, העגלון בוכה על ידו, יחרו את המועד. הבחור הראשון מת באותה שנה, הבחור השני השתגע. אני אספר לכם עכשיו על הבחור השלישי. הבחור השלישי שאותו הוא כילל, שהתקטעו שתי רגליו. כעבור מספר שנים רבי יצחוק הזה בא עוד פעם לבית המדרש ואמר לבחור השלישי, אתה הרי בחור טוב, אתה בחור ירי שמיים, אתה בחור צדיק, אתה... תראה, היות שאני יהודי ערירי בודד, רבי יצחוק היה אדם בריא, אומר לו, תראה, הלילה בחצות אני נפטר, והיות שאני לבד בודד, כדאי תהיה איתי, תקרא תהילים, וזה טוב, אני מבקש שתבוא. אבל בסדר, הסביר לו איפה הוא גר, מה? כבר בא בשעה 10. הוא בא המצא בקצה עלובה, איזה מיטה ישנה, איזה כיסא, שולחן. היה נר דולק. אומר לו, תראה, אתה רואה את הנר הזה? כשהנר הזה יכבה, נשמתי מסתלקת. איך בן אדם יודע, הלילה הוא ימות, בנר יכבה? הוא תכף הבין שזה צדיק נסתר, בתך אחד מילה מדבר הצדיקים. אז הוא מיד ביקש מחילה, תסלח לי רבי, אז שלהלכנו עם הסוס וקיללת אותי שהתקטעו שתי רגליים. הוא אומר לו, כבר נגזירה גזירה ואין מה לעשות. אומר לו, תראה, עוד מעט אני נפטר, כשאני אמות לך מיד אל הרב ותגיד לו שאני משאיר בצוואה שאני רוצה להיקבר בבית הקברות העתיק, כי אז כבר לא קברו בעתיק, היה סגור מלא, קברו בבית הקברות החדש. אז הוא מבקש להיקבר בבית הקברות העתיק,
על יד הרב הגאון הצדיק זה וזה. ואם הרב ישאל מה לו לרב יצחוק השיקור להיקבר על יד הרב הגאון הצדיק, מה פתאום שיקור על יד רב? אז אמר, תראה, יש כאן ארגז שהרב יבוא, אחרי פטירתי יבוא ויפתח, יראה מה שיש. הוא קורא תהילים, הנר דורך, נר קטן, מהבהב, וצועק, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. הנר קבה והוא נסתם. תרב הוא קרא לרב, באו לשם, פתחו את הארגז, ראו מה זה חידושי תורה, על כל השעס, בנגלה ובנסתר. הבינו, איך אומרים, הוא שיחק אותה כל החיים, כאילו, שיקור, ביובניק, זה היה צדיק, יושב תורה ולומד יום ולילה. עשו לו לוויה, הייתה בעיה איך לקבור אותו, הרי באמת מלא, הכל מלא, וחברי קדישי גם אמרו הכל מלא. אבל אמרו, נו, אם הוא כזה צדיק, עוד יבחנו, יראו, ירפסו. חיפשו על יד הרב הגאון הצדיק, שהוא אמר, ראו שגדל שם שיח פרה ברוחב קבר, שם קבעו את רבי יצחוק. כולם ביקשו מחילה, כולם בחו, כולם ביקשו מחילה, לא ידעו מי הוא, מה הוא. את הסיפור הזה סיפר בשנת תפשין י' ד' לפני 35 שנה אותו יהודי השלישי שהיה בחור, והיה אחרי זה אחד מחכמי ירושלים, צדיק, אני מכיר אותו, זאת אומרת הבנים שלו, את המחמים שלו, רבל אלופיאן ביקר אותו, התפעל ממנו, צדיק, תלמיד חכם, אחד מחכמי ירושלים. זה הוא סיפר פעם ראשונה בשעת שבע ברכות של אחד מבניו, אז הוא גילה את כל הסיפור הזה, ואז הוא כבר היה 17 שנה בעגלת נכים על קטיעת רגל אחת, ואז הוא היה מספר ימים לפני הניתוח לכריתת רגלו השנייה ונשאר בלי רגליים. על פעם אחת לא לעזור ליהודים, הסוס שלו, פעם אחת לא לעזור ליהודי. תראו מה קרה. עכשיו אני מבין יותר טוב את רבינו יונה. וזאת רבינו יונה, מי שיודע מי זה רבינו יונה, ומן העיקרים הנדרשים מן האדם, זאת מן החמורות. זאת מן החמורות ומן העיקרים הנדרשים מן האדם, שנאמר, כך אומר הנביא מיכה, אגיד לך אדם מה טוב ומה השם דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד, אהבת חסד, והצניע לכת עם אלוקיך. ועכשיו אני מבין גם יותר טוב, כי אם זה נכנס בתוך ארבעת הדברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה והקרן קיימת לעולם הבא, זה רק מארבעה דברים שיש, ואחד מהם גמילות חסדים, אז זה לא סתם, אז לא מוכרים את זה כל כך בזול. אז נתחיל להבין מה שיש כאן. גמילות חסדים, הולכת למכולת, יש לידך שכנה זקנה, חולה, יולדת, אני רוצה לראות מה שיש, אני רוצה לראות מה את יכולה לעזור, מה את דואגת רק לעצמך?
זאת מן החמורות ומן העיקרים הנדושים מן האדם. כולם מכירים את עזר מציון, את ידידי רב חנניה צ'ולק, הוא ואשתו וכל עזר מציון, שהשם ייתן להם בריאות, מה שעושים צריכים לעזור. יש כל כך הרבה בתים הרוסים, יש בתים שאין מה לאכול. אמא לא מתפקדת. אם הייתם יודעות כמה חולי נפש יש שהאמא לא מסוגלת לעשות כלום, והילדים איך אומרים זרוקים. אני חושב כך דיברתי שתבוא כאן אחת מאיזה מציון, שיעשו כאן רישום, יש בעזרת השם בירושלים בשבוע הבא ביום שני כנס גדול בבנייני האומה בעזרת השם מעזר מציון ירושלים, בגדול לעשות דברים גדולים בסייעתא דשמיא. זאת מן החמורות ומן העיקרים הנדרשים מן האדם. אבל כאן עכשיו מדובר כאן בבני ברק. כמובן שאימהות יש כאן כמה וכמה סוגי עזרה, מבקשים עזרה מנשים, מי שיכולה לבשל כמה מנות אוכל עבור משפחות נצרכות. לא מדובר על כל יום, כמדומני שמדובר על פעם בחודש, פעם בחודש כמה מנות לבשל, וזה יתואם, יגידו איפה מה, מי לוקח את זה, איך זה מגיע וכולי. פעם בחודש. יש משפחות שצריכים, אבל זה, אני חושב שזה בעיקר עבודה של בנות, לבוא לקחת ילדים לטיול אחר הצהריים. כמובן שבנות שיש להם בתוך המשפחה משפחות ברוכות ילדים, אז מצווה גדולה לעזור לאמא, לא לעזור לשכינה. אז הבת יכולה לעשות חסד עם האמא שלה. אבל משפחות שכבר לא צריכות עזרה, בואו נחטוף מצוות, בואו נרשם, בואו נעשה. איי, כמה זה חשוב ליום הדין, כמה זה חשוב ליום הדין, שהקדוש ברוך הוא יראה שעושים חסד. בעוונותינו הרבים יש היום חסד. משמעות חסד? חסד להגיד שלום לכל אחד, להגיד שלום. מה קרה? שלום עולה כסף? חיוך עולה כסף? ניתן לי פתאום צדיקה הולכת לכימו בתשעה באב, הפקום, מה קרה? חז"ל אומרים המלבים חבירו לשיניו גדול יותר משישקעו כוס חלב. על הפסוק בברכת יעקב ליהודה, חכלילי עיניי מיין, חכלילי עיניי מיין ולבן שיניי מחלב, גדול המלבין שיניו לחבירו. כשפותחים את הפה יפה, מחייכים ואומרים בוקר טוב שכינה לשכינה, אישה לראותה, בוקר טוב יפה, גדול יותר מי שעשה איתו חסד וישקעו כוס חלב. כתוב, חפץ חיים הביא את זה, אתמול היה יום הזיכרון שלו. חפץ חיים אומר שאדם בונה לעצמו בשמיים היכלות מידה כנגד מידה. אין הזמן להאריך, דעו לכם,
כל דבר הולך מידה כנגד מידה. היא עושה חסד, נבנה לה בשמיים איכל של חסד. היא עוזרת, היא עושה, היא משתדלת, היא נבנה לה בשמיים איכל של חסד. יש כאלה תמיד יש להם תירוצים, תמיד שערי תירוצים לא נמנעים. אולי את יכולה לעזור, אולי את יכולה לשמור לי על הילד, אולי את הולכת למקולת, אני בדיוק קשה לי לצאת, אולי את יכולה להביא. תמיד סיפור, הייתי נורא רוצה אבל בדיוק הסל מלא, יש לי המון דברים ברצון, הייתי עוזרת לך, אבל אולי את יכולה לשמור את זה, אני נורא ממהרת, אני עכשיו לא יכולה. תמיד סיפורים, תמיד הייתי רוצה, רק אני לא יכולה, ואני נורא מצטערת, ואני זה. חז ושלום, אומר החפץ חיים, לאחת כזאת ייבנה איכל בשמיים, בראש השנה, ביום כיפור. להיבקש מבורא עולם חיים, בריאות. אוי, שחז ושלום, הקדוש ברוך הוא לא יגיד לה, אני נורא הייתי רוצה לעזור לך, אבל אני לא יכול, תסלחי לי, אני נעמוד, הייתי יכול לבדים. בגלל שהכל נמדד מידה כנגד מידה. הייתי מאוד רוצה לעזור לך, אבל תשארי ברצון. ואז היא מסכנה, ואז היא מסכנה. בגלל שהכל נמדד מידה כנגד מידה. כי זאת מן החמורות, ומן העיקרים הנדרשים מן האדם. עוד נקודה, אין הזמן כבר מאוחר. עבירות שבין אדם לחברו, אתם יודעות שהערב בעוד שבועיים, הערב בעוד שבועיים אנחנו כבר אחרי יום כיפור, הלוואי שנצא לחיים טובים. עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים ואין יום המוות מכפר עד שירצה את חברו. מי שמלבינה, מביישת, כל דבר צועקים ברבים, עשה לך משהו, אז מה צועקת מלמטה למעלה לשכינה? מה את מביישת אותה ברבים? נכון אם היא גזלה תור בתור חניה או בקופת חולים או בקופת חלב, נכון היא חצופה וזה גזל זמן וזה אסור, אז צריכים להגיד בשקט בצד, תקראי לה, תוכח תוכח את עמיתך ולא תצא עליו חס. אבל אם את צועקת עליה ברבים, ביישת אותה, והמלבין פני חברו ברבים מעין לו חלק לעולם הבא, וזה עבירות שלא מתכפר. גזל, גזל, יש גזל, יש גזל שינה, יש בנות בשבת, בשתיים הצהריים קוראות לחברות שלהם מקומה השלישית, שרה, שרה, כמה שכנים מתעוררים, כמה שכנים מתעוררים, זה גזל שינה, זה לא מתכפר. כמה פעמים יורדים מאירוסין משבע ברכות, 11:30 ו-12, יורדים מלמעלה למטה כאילו היה 17:00, איזה רעש, איזה המולה. פעמים איש צועק לאשתו, איש צועק לבעלה, בוא כבר משה, מה קרה? זה גזל שינה, לא מתכפר. כמה פעמים לובים כספים ולא מחזירים? כמה פעמים לובים כספים? באוטובוס, בעלה, אולי, אולי, בדיוק הגיע אגב, חוצה לי כזה, אולי יש לך 10 שקלים, אולי יש לך 10 שקלים, היא שוכחת להחזיר. יש נשים נכנסות אצל השכנות כל יום, או כל שני וחמישי. תכנין,
אולי יש לך חבילת מזלינה, אולי יש לך שילות סוכר, אולי יש לך בקבוק שמן, אולי יש לך סלוב בננות, אולי יש לך חמש ביצים, לא הכל ביום אחד, ככה. עושה לה סופרמרקט בבית. והיא לא מחזירה, היא גזלנית. כמה טלפונים קיבלתי על זה. לא מחזירים, לא מחזירים. לא מחזירים. זה עבירות שבין אדם לחבירו אין יום הכיפורים מחפר. מי שלא יתחנך בזה, אני מודה לקדוש ברוך הוא, יש לי ברוך השם פנקס, כל דבר אני רושם, כל דבר, שקל, 10 שקל, 100 דולר, 1,000 דולר, הכל נרשם. אני שוכח, אחרי שבוע פותחים את הפנקס, כתוב. אבל אם לא רושמים, שוכחים. אני מכיר אנשים עם זקן בפיות, יראי שמיים, אבל לא התרגלו, לא התחמחו, שוכחים. בעיות, צרות, להיות מסודרים, יהיה לך בבית במטבח כל דבר תרשמי, כאילו סוכר, בוק שמן, שקית חלב, תרשמי, זה גזל. אולי אנחנו חייבים משהו לשכנה שעברנו כבר דירה, למכולת שגרנו. תלבי לי כאן, תלבי לי שם. שוכים להחזיר. שוברים דברים ומתחמקים. שוברים דברים ומתחמקים. לא רוצים לשלם. סיפורים, משקרים. דין תורה צריכה לשלם, תשלמי. אין על זה מנוחה בעולם הזה. ונחזור על זה לגלגול. אני הזמן כאן לזה, יש לי סיפור, אין הזמן, יש לי סיפור על זה, סיפור מדהים, סיפור מדהים. מה קרה על מי שנשאר חייב משהו כשפשט ולא שילם, לא הייתה לו מנוחה. בואו נהיה מסודרים. נשים את זה שכנית, כמה טלפון מקולקל, לפעמים משהו. או בנות, חברות, או אימהון. נשים? סליחה, אני יכולה לטלפן? בבקשה. טלפנת. סוגרת. שילמת. קיצת לשלם. אם הם לא ירצו, לא צריך, מחילה לבריאות. אבל את לבד איבא לבית, תלפנה, שמה את הטלפון, הולכת. איפה את הולכת? שלך? של אבא שלך? הולכת, שמה הולכת? שילם? קצת לשלם? מה קרה? דין פרוטה כדין מאה. צריכים ללכת ליד עזרה, לוקחים עגלה של השכנים, לוקחים. קיבלת רשות? אם קיבלת רשות, יש הסדר בין השכנות. את תקחי שלי, אני אקח שלך לבריאות. אבל אם לא קיבל, היא לוקחת. ונכון, נכון. אחרי שעה, היא החזירה. אם היא לא קיבלה רשות, אומנם היא החזירה, אז היא נקראת גנבה זריזה. זאת אומרת, היא עושה את זה מהר. היא גנבה והיא הרזירה מהר, אבל זה אבון גזל בידה. בגלל ששואל שלא מדעת גזלה נאבי. מי שלוקח מסרק בלי רשות, ועיפרון בלי רשות, ומחק בלי רשות, ועגלה בלי רשות, שואל שלא מדעת גזלה נאבי. אני רוצה עכשיו להיכנס לזה, אם יש נשים אורסות סחורה, אורסות סחורה, מחפשות עגבניות, כמו שמחפשים בבורסה יעלומים. מה זה מחפשת? מה זה מחפשת? עגבניות, עגבניות, עגבניות. קבצ'יות היא לא לוקחת. אבל היא הרי עשה את כולם קבצ'י.
היא אחרי זה עוד השנייה, מה נשאר מזה? רסת. פותחת לי, סתירתי, סתירתי, מה באמצע? לא מתאים, לא מתאים. הרסת הרי, מה קרה? זה גם בא מראי כנוס נורא. למה אנחנו עושים מהאוכל כזה, אני נגבניה פחות, יותר? מה, גם את מושלמת לגמרי? אז למה את רוצה שהגבניה תהיה מושלמת לגמרי? תבדי קודם עלייך, אחרי זה על הגבניה. אני זוכר שפעם הלכתי לראות שהאשתי לפעם שלחה אותי, ברוך השם, אף פעם בבית לא עשיתי כלום, שיש את חיל. פעם הלכתי לסופרמרקט, היו שם עגלה שלמה עם לחמים. ראיתי אישה אחת, עמדתי, הסתכלתי. תאמינו לי, כל לחם מהעגלה הזאת, היא העבירה לעגלה השנייה. כל לחם, הסתכלה, לא מתאים. לקה, לא יודע מה דופקים הלחם, זה עוד לא הבנתי בכלל. דופקים הלחם מכאן, דופקים הלחם משם. ככה העבירה הלחם, אני אומר לכם, לחם אחרי לחם. בסוף היא העבירה את כל העגלה, בסוף היא עומדת עם שני הלחמים האחרונים ככה. שאלתי אותה, גברת, אולי אני יכול לעזור לך להחליט? תראו, תראו איזה ריקנות. כמה זמן לוקח לכם עד שבולים אותו בזיכרונו לברכה ולא לחיי העולם הבא? מה קורה עם הלחם? ככה בודקים לחם? אני רוצה להגיד לכם שמי שככה בודק לחם, ככה בודקים סמלה, ככה בודקים פאה, אבל אז כבר לא בודקים בכלל אם הלשון מדברת לשון הרע. אז כבר לא בודקים עם הצניות כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה. עם הראש בדברים האלה, כי אין לנו כזה ראש גדול עבור כל הדברים. אחד על חשבון השני. מי שאהבת העולם הזה תקועה בליבו, שיכולה לעשות כאלה בלגן עם הלחם אחד, על הגבניה אחת, זה ריקנות. לשון הרע ברכילות לא מדאיג אותה. זה לא, כי זה הראש מפוצץ מדברים אחרים. נוסף על זה מה שאמרתי, איזה גזל, מזיקים, מזיקים, הורשים. ולבסוף היצעה טובה ליום הדין. אתם יודעות, ימי סליחות, נפתחים שערי שמיים, שערי רחמים, שערי רצון, שערים אדירים. ראש השנה, עשרת ימי תשובה, כיפור. 90% של העבודה, הכל תלוי בפה. במיוחד אצל גברים הלומדים תורה, אבל גם אצל נשים. תורה, סליחות, תפילות, ברכות, חסדים בפה, כל דבר. כתוב בזוהר שמי שהפה שלו מלוכלך, התפילות שלו לא מתקבלות. שיהיה ברור שמי שלא תחליט לסגור את הפה שלה, לדבר פחות, לשתוק, לא כל מה שהיא רוצה היא תדבר, אז התפילות שלה לא מתקבלות ואין לה מה לחפש בימים הנוראים לבקש. כך כתוב בזה, כי הפה שלה מלוכלך, מתונף, בורא עולם לא שומע. ומי לא רוצה לבקש, ומי לא רוצה שיתקיימו בקשותיה? הגאון מבילנה, גאון הגאונים, כותב, רק
כל רגע ורגע שאדם חוסם פיו, זוכה בשבילו לאור הגנוז שאין מלאך בבריאה יכולים לשער. רציתי לדבר ושתק. היה לשונך, שתק. טלפון מרמת, שתק. כל רגע ורגע שאדם חוסם פיו, זוכה בשבילו לאור הגנוז שאין מלאך בבריאה יכולים לשער. מה עוד? גאון הגאונים, גאון מדינה, ובזה יחופר לו כל אבון, ובזה יחופר לו כל אבון. שמעו, מי לא צריך? ובזה עם אשתו, ובזה יחופר לו כל אבון, וניצול משול תחתית. וזה עוד משפט, וזהו יותר מכל התעניות והסיגופים. זהו יותר מכל התעניות והסיגופים. רק מה אומרים לך? לשטוף. אנחנו יושבים באוטובוס, יושבים טיפת חלב, יושבים באוטובוס לירושלים. למה חושבים שכל הזמן צריכים לדבר? מדברים, מדברים, מדברים. למה לא תעלי בדעתך שחלק מהזמן את גם יכולה לשטוף? מגרדים כל הזמן, מה עוד לדבר, מה עוד לדבר, מה עוד לדבר, מה עוד לדבר. ואם מדברים הרבה, אז אומר שלמה המלך בחוכמתו, ברוב דברים לא יחדל פשע. ברוב, תשמעו שלמה המלך, ברוב דברים, ברוב דברים לא יחדל פשע. לא יכול להיות שלא יהיה פשע. למה? כי צריכים לסנן כל דיבור ודיבור. אז אם מדברים מעט, אפשר עוד לסנן, גם קשה, אבל אבל אם את מדברת הרבה ואת מחפשת וכבר גמרת את זה ואת מדברת אותם, את מוצאת דברים, אז מוכרח להיות שיבוא לידי חטא, כי ברוב דברים לא יחדל פשע. הוא נקצץ בדיבורים, כותב הגאון, בעיקר לזכות לעולם הבא בשמירת פיו, וזו יותר מכל התורה והמעשים, כי הפה קודש קודשים. מוות וחיים ביד הלשון, מוות וחיים ביד הלשון. יש לך לשון, דעו לכם, בלשון הזאת יש מוות עולמי. לא מוות של חס ושלום, לא עליכם, לא מדובר על מוות של תאונה דרכים חלילה, שזה בכמה שנים. בלשון הזאת יש מוות נצחי, מוות וחיים נצחי. מוות בחיים ביד הלשון, כמו שדיברנו. בואו נתחזק באמונה ברמב"ן, לדעת שיש לנו אבא מלך מנהיג, ממנו הכל. בואו נעשה חסד, נרדוף חסד, כמו שאמרנו. אם יש כאן מעזר מציון להתנדב, כל אישה שיכולה להתנדב תעזור, יש בתים מסכנים. כמה הקדוש ברוך הוא ישמח על ישראל העושים חסד זה עם זה. אז כתוב בספרים, הקדוש ברוך הוא אומר, ומה הם עושים חסד זה עם זה, אז אני בוודאי אעשה איתם חסד. שמעתי כאן מרבי יוסף כהן, שמתעסק כאלה זכויות בחסדי נעמי, מה שעושה כאן, ביקש לסדר את הכיסאות, לא להשאיר שהוא ואשתו יסברו כאן 300 כיסאות. זה חסד, סדר, להכניס כיסאות 10-10, לסדר בצורה, הולכים חסד. לחשוב על השני אפילו אם לא היו מבקשים, עכשיו לבם רגע, מי מסדר, מי עושה, מי... אבל אם מבקשים אז ודאי. דיברנו כאן גזל, כל סוגי הגזל להיות ישרים. אמר המשיף, אומר שכל תכלית השנה היא ימים נוראים, וכל הימים הנוראים זה יום הכיפורים, וכל תכלית יום הכיפורים זה נעילה. וכשמגיעים לנעילה מה אומרים? למען נחדל מעושק ידינו, למען נחדל מעושק ידינו, זה הפי של הסיכון. ודיברנו
לשמור את הפה. בואו, כאלה אסונות, כאלה שרות, בואו נשמור את הפה, ואז הפה יהיה נקי, ואז בפה הזה תוכלי לבקש, תבקשי, הפה יהיה נקי, התגבר, שתת, עכשיו תבקשי, בבקשי על שהילדים יגדלו בתורה בירת שמיים, בבקשי בריאות בשביל המשפחה שלך ובשביל כל עם ישראל כולו. ובהזדמנות זאת אני מבקש, קיבלתי היום טלפון, בהזדמנות זאת מבקש רחמים לקדוש ברוך הוא ירחם על חדווה בארצות הברית, שכר רחמים מרובים, אינה רפנה לחדווה, פרידה, בתיה, בתיתה, שרה, כמה היא מבקשת שמירת הלשון, תנו אותנו ואת כל עם ישראל כולו בימי הדין לחיים טובים ולשלום.